יש לך סיכוי? תמיד יש לי סיכוי. אתה חושב, באמת? אני בטוח. זה כאילו קולגייט? I know. ועוד כל מיני מתחרות. I know, לכן הכנסנו לזה. בגלל מה? בגלל הפוטנציאל של הרווח על המדף לא, הזה? לא, בגלל שאם קובעים יעד, אז אנחנו עומדים בו. איפה אנחנו... המוצר שלכם? רגע, תן לי לחפש אותו לבד. זה? זה? Total 7. Total 7. LG? כתוב? בוודאי. קונצרן LG מדרום קוריאה משווק כידוע לכולנו שורה של מוצרי חשמל, אלקטרוניקה ובידור, משואבי אבק דרך מזגנים ועד סמארטפונים או אוזניות חכמות, מעטים מכירים כאן בארץ את הפעילות הדנטלית שלהם. ובמילים פשוטות, LG מייצרים משחות שיניים. איזה שיש לה מזגנים ומקררים וטלוויזיות ומוצרים אלקטרוניים. למה היא צריכה לשבת על המדף הזה? למה מעניין אותם לעשות כמה אגורות ממשחת שיניים? קודם כל, המנוע שעומד מאחורי LG והמנוג של LG זה לא אגורות, אלא זה בעצם הכבוד הקוריאני והיופי הקוריאני. הכבוד הקוריאני במשחת שיניים? האב המייסד התחיל את כל האירוע של LG ממכונה אחת בסאול שהכינה משחות שיניים. אוקיי. מכיוון שהם חוזרים למסורת שלהם, מכיוון שהיופי הקוריאני הוא דבר מאוד מקודש בקוריאה, הם קיבלו החלטה להיכנס לכל התחום הדנטלי ולכל התחום הקוסמטי. עוד שחקן על המדף, זה תמיד נשמע מבטיח. נדבר עוד מעט גם על המחירים ביחס למתחרים, אבל קצת אחורה, הקרב על החיוך המושלם עובר דרך שסטוביץ', היבואנים הבלעדיים של קולגייט בישראל כבר שנים. בעשור האחרון דוקאו לא מעט יוזמות להכנסת מתחרים. במשרד הבריאות למשל חסמו את היבוא המקביל, כך נשמע המנכ״ל בר סימנטוב ב-2017. הבאנו גם מברשת שיניים למי שרוצה לנסות, אנחנו לא מציעים לאף אחד להשתמש בדבר הזה, כי החומר שיש פה זה לא סתם קולגייט באיכות יותר נמוכה, כי מישהו זייף את זה, אלא יש פה חומר רעיל. אנחנו צריכים לדעת את שרשרת ההספקה, ואנחנו צריכים לדעת את הפורמולה של המוצר. ברור שהחשש שלו לבריאות הציבור אמיתי, אבל המחירים בישראל עם יבואן בלעדי, ללא ספק דרשו טיפול עומק. אני הגעתי למפעל שמייצר את אותה משחת שיניים, ואני רוצה לייצר לי פרייבט לייבל. אין טעם לנסות בכלל להביא אותו? אין טעם. זה בעצם כאילו, סלחי לי על זה, אבל זה לעצור את התחרות. בינתיים המלחמה, יוקר המחיה, תפסה תאוצה, ואותו בר סימן טוב, היום שוב מנכ״ל משרד הבריאות, מאשר עם המשרד שלו להוריד סוף סוף את החסמים. 19.90. נכון, זה מחיר, זה מחיר השקה שלנו לצרכן. הסיבה שתקני את זה הוא מכיוון שגם ב-19.90 אנחנו מאוד אטרקטיביים. אז אלו הן משחות השיניים הקוריאניות החדשות של LG בישראל, שלושה טעמים שונים. בהמשך יגיעו הנה משחות מוזרות או חדשניות, תלוי איך תקראו לזה. הנה דוגמאות. זה נראה כמו תבלין לסלט. מחפיקה משחות שיניים. זה מלח ורוד. את מחפיקה משחת שיניים, כן. שמכילה מלח הימלאיה, okay. ורוד. וזה מה? וזה מכיל במבו עם מלח. במבוק. זה מגיל? בצחצוח שיניים. מוזמנת לטעות. אני אנסה. ועכשיו בואו נבדוק את המחירים. אז מימין המשחה החדשה של LG, משמאל של קולגייט, הכמות של ה-LG גדולה יותר. אז עשינו חישוב ל-100 מיליליטר והמחיר הוא 16 שקלים וחצי. משמאל, השחקן הוותיק על המדף, משקף מחיר של 23 שקלים ו-60 אגורות לאותה הכמות, וזה פער של 43%. כשמשווים את המשחה החדשה הקוריאנית למשחות פשוטות, לא להלבנה, המחירים כמעט זהים. מימין, קולגייט טוטל, משחה מוכרת, 16 שקלים ו-90 אגורות, כרגע במבצע בחלק מרשתות השיווק, 40 אגורות פחות למשחה החדשה של LG, אבל LG כאמור אמורים להתחרות במשחות המיוחדות, ויש הבדל בין הסוגים השונים. קודם כל, תחרות היא משהו חשוב ומשמעותי, וגם רצוי מדי פעם, אפילו בטווח של כמה חודשים, להחליף לפעמים משחות שיניים כדי לנסות את האפקט של דברים אחרים, וכדי לא לתת למשל לאוכלוסייה חיידקית בפה להתרגל לחומרים ספציפיים ואולי גם להפוך אותה לפחות חזקה ופוטנטית מולם. עצה מעניינת ולא רק רפואית אלא גם עסקית, בעיקר לאור העובדה שהמדף הזה חייב תחרות. סיכום שנת 2023 במשחות השיניים הגיע לידי חדשות 13 וחושף את העוצמה של קולגייט גם היום עם כל היבוא המקביל ועם כל ההבטחות על המדפים שלנו. כמעט אחת מכל שתי משחות שיניים שנמכרות היום בישראל היא של קולגייט. זה לא מונופול בהגדרה, אבל אין ספק שהם שולטים בשוק. במקום השני, סנסודיין עם פחות מ-12%. הבאות בתור הן אקוואפרש ופרדונטקס, כל היתר מוכרים במספרים ממש זניחים.
לייף, זה מותג הבית של סופר פארם. נכון. הם השיקו משחת שיניים להלבנה בעשרה שקלים. נכון. למה שאני אקנה את שלך ולא את הלייף? תמיד מותג פרטי נותן מחירים מצוינים. אני מצפה מהצרכנים והצרכניות החכמות בארץ לנסות דברים חדשים על מנת שתהיה יותר תחרות, כי בסוף השם אם הצרכנים לא ינסו את הטוטל שבן, לא יבואו עוד חברות נוספות וכולם יישארו עם מה שהם רגילים.